אשאל אתכם שאלה. מה אתם חושבים? האדם יותר קרוב לאלוקים או יותר קרוב לבהמה? שאלה. כי מצד אחד כתוב נמשל כבהמות נדמו. מקום אחר כתוב ותחסר רעהו מעט מאלוקים. אז אם אנחנו יותר קרובים מאלוקים או יותר קרובים לבהמה? אז זה תלוי במעשה האדם. זאת אומרת, אם האדם יתנהג כבהמה שכל הזמן מחפשת לקחת ולקחת ולקחת ולאכול ולקחת ואין לה נתינה, אז האדם הזה יותר קרוב לבהמה. המעשים שלו הוא דפוק לחומר, הוא בהמיות. אבל אם האדם בבחינת נתינה כמו האלוקים, שהוא נתינה אינסופית, אז ממילא יותר מתחבר לאלוקים. ככה גם בבית. אם האדם ידע לקחת את הרעיון של הבית ולתת ולהעניק ולחפש איפה אני יכול לתת יותר ואיפה אני יכול לעשות טוב יותר בבית, אז הוא מכניס את השכינה הביתה. הוא מביא את אלוקים לתוך הבית שלו. אבל אם הוא כל הזמן מחפש מה אפשר לקחת מהבן זוג, מה אפשר להוציא ממנו, או כמו שאומרים בחום, מה אפשר למצוץ ממנו, אז הוא דומה לבהמה. אם הוא מכניס את החומר הביתה, והחבל בסופו של דבר רק נקרא. אז תשתדל לתת ולתת. ממילא שכינה תשרה בביתכם.